ביג בראדר. זאת אומרת, בי, בי זה כינוי לאח הגדול, זה בסלנג. כמו שפה אתה אומר, מעבר חצייה. מעבר חצייה, כולם יודעים מזה, אבל כשהם לא יודעים על מה מתכוונים, צריך להסביר להם שזה סלנג, או שזה חלק מדבר כזה. סתם, אני לוקח שמות שהם בסלנג, שאתה משתמש בהם בדרך כלל. נגיד, אומר, יאללה. יאללה זה סלנג. אז כשאתה רוצה להסביר את זה לסיני, שרוצה ללמוד עברית, או אפילו לאמריקאית, צריך להסביר לו שיאללה זה בכלל מילה בערבית, שהיא סלנג ישראלי. אז המילה בי-בי היא אח גדול. עכשיו, ומה היופי של אותו אח גדול מבחינת הרעיון? זה שהוא מדבר אנגלית רעותה, והוא צמח באם ריקה. עכשיו, העוזר שלו, הצמוד יד ימינו, הוא בכלל אמריקאי. מי שאתם לא יודעים, יש בירושלים שטח שלם וארוך וגדול, שהוא נקרא שטח ששייך לאמריקאים. עכשיו, זה, אתם מבינים את הרעיון הזה שבעצם הצבא, מה עשה הביוב הזה? מה הוא עשה? כמו שנבין רגע את הדברים. הוא בעצם סגר את כל מערכות שהיו מייצרות, למשל ישראל יצרה את המטוס התקיפה הכי טוב בעולם. והמטוס הזה עומד סגור באנגר. למה? כי אמריקה אמרה לא, לא אסור לכם שיהיה לכם כזה מטוס. אז הוא סגר את זה. היה פה מפעל אדיר שקראו לו התעשייה הצבאית. התעשייה הצבאית יצרה, כי מן הצורך שבן אדם צריך, שעכשיו לא תתקע שהאמריקאי לא יגיד לך מה לעשות, אז יפסיקו, סגרו את התעשייה הצבאית והפסיקו לייצר תחמושת, ועכשיו אתה תלוי באמריקאי. היה לך רובים שיצרת פה, הם אסרו לך לייצר, הם יותר משוכללים מהרובים המאפנים שלהם. עכשיו, ומי שלא שם לב, עכשיו שב... יהודה ושומרון אומרים לה, זאת אומרת, אמריקה קבלו כל אלה שהם ימנים, נערי גבעות, או אין דבר כזה, אבל בואו נגיד לצורך הרעיון שהם המציאו נערי גבעות, קיבלו הגבלה בחשבון בנק שלהם, שכל החשבון שלהם והוויזה שלהם מנותקת. למה? כי הם פעילים ימניים בשומרון. זאת אומרת, אז אם יש לכם את אותו בן גברת, המוסדניק הזה, השבקניק הזה, מי שלא הבין שהוא סוכן שבק, אז למה הוא לא ביטל את החוק הזה? איך הוא נתן להם ריקה והסמך מם טריץ', איך הוא נתן לזה להיות? תחשבו את זה רגע. שלוקחים לך את הוויזה, לוקחים לך את החשבון בנק, לוקחים לך את הכסף, ובכל זה בגלל שאתה פעיל חברתי ביוש. מה זה יוש? למה אתה לא אומר יהודה ושומרון שזה שם עברי? אז בואו רגע נעשה סדר על אותה חרטת עצם אות. כי אין דבר כזה עצמאות מעולם, אין מילה כזאת קודם כל בעברית, כמו שאתה מילה בריאות, אין דבר כזה. זאת אומרת, מי שעוד לא יודע, בריאות זה בריאה של הבורא. ואתה אומר למישהו תהיה בריא, אתה בעצם חוזר, אתה צריך להגיד לו תהיה נברא, כי אתה כבר נבראת. זאת אומרת, אין מושג כזה בעברית, תחפשו. כל אלה של בריאות ושיבושי לשון, הם באו לשבש את התדרים של שפת הקודש, השפה העברית, ואנשים משתמשים בה באופן שוטף, ואין לה שום משמעות מלבד כפירה.